אז מה קורה חברים? קאמן גיימינג בעוד סרטון חדש, והיום אנחנו הולכים לשחק לבל דבל. אז מי שלא יודע, לבל דבל זה בעצם משחק פלטפורמה רגיל כזה, שאתה צריך לקפוץ מעל ספייקס, מעל חצים, אבל תמיד יש טריקס, אז אתה צריך להיזהר. אז בוא נתחיל. ולמי שלא יודע, כשאני אגיע לשלב הזה, אני אעצור את הסרטון, ואם אתם רוצים שאני אעשה חלק 2, אז צריך שהסרטון הזה יגיע ל50 לייקים. אז יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, אז בואו נראה, יש לנו שלב רגיל. מה יש עכשיו? הרצפה נפתחה, סבבה. let's go, בואו נמשיך. יאללה. אוקיי, מה יש עכשיו? עוד פעם. אומייגאד, לא ראיתי את זה בה. אוקיי, יאללה, בוא נמשיך. קפצנו וקפצנו. let's go. יאללה, שלב הבא. אוקיי, יש כאן עוד אחד. מה? אומייגאד, זה אשכרה התקדם קדימה. אומייגאד, עכשיו צריך לקפוץ מעל זה. יש. let's go. אוקיי, בוא נמשיך. אני לא ראיתי את זה בה. זה פשוט הפיל אותי. אומייגאד, לא רוצה, בוא תקפוץ. ו-let's go. אוקיי, יאללה, בוא נמשיך. נמשיך, מה עכשיו? רוץ. מה? זה היה קרוב. לא משנה, let's go. בוא נמשיך. אוקיי, שלב 2. בוא נמשיך. אוקיי, יש כאן סתם קוצים. נקפוץ. אומייגאד, מרדתי. אוקיי, עוד פעם. ועכשיו זה מתקדם. יש, let's go. יאללה, בוא נמשיך. שלב הבא. אוקיי, עוד קוצים, אומייגאד, הקוץ הזה הרג אותי, לא ראיתי את זה בה, יאללה בוא נמשיך, אחד, עכשיו לקפוץ מעל זה, אומייגאד, זה היה קרוב, כמעט מתתי, let's go, בוא נמשיך. טוב, אני שמעתי, אבל אני חושב שהם ינסו להטריק אותי, אז אני אלך לאיפה שיש קוצים, ידעתי, אם עולה יש שם קוצים, אני אקפוץ מעליהם, יופי, let's go. בוא נמשיך. אוקיי, עכשיו יש לנו פשוט מדרגות למעלה ולמטה, זה לא קשה. אומייגאד, לא, יש כאן קוצים, אם עליהם ניכנס? יש, בדיוק בזמן. בוא נמשיך. אוקיי, אז יש כאן פשוט ללכת עם מלא קוצים. אוי לא, זה היה כזה קרוב. יאללה, בוא נעשה עוד פעם. פשוט תתקדם לאט, וכשעברו את הקוצים אני אברח לתוך החור ומהר. let's go. אוקיי, יאללה, בוא נמשיך. פשוט ללכת עכשיו לדלת, נכון? אומייגאד. יש. הצלחנו. שלב הבא. אוקיי, אז עכשיו אנחנו בשלב 3. וחברים, יש לי הודעה קטנה לפני שממשיכים. אני מנסה להגיע ל400 סאבים עד סוף החופש הגדול, אז בבקשה, תנו לייק לסרטון הזה, תתנו סאב. באמת, זה ממש עוזר לי. וכמו שאמרתי, אם אתם רוצים חלק 2, הסרטון זה צריך להגיע ל50 לייקים. אז יאללה, בוא נמשיך במשחק. אוקיי, אז יש כאן חור, פשוט נקפוץ. לא, אומייגאד, זה דחף אותי. אוקיי, זה היה קל, בוא נמשיך. אוקיי, בינתיים אין כאן כלום. אומייגאד, אני לא כזה יודע מה קרה עכשיו, אבל עברנו. אוקיי, let's go, בוא נמשיך. מה זה? מה? אומייגאד, לא, זה דחף אותי. איזה מזל. אוקיי, בוא נמשיך. אוקיי, אז מה עכשיו? אני צריך לעלות עליו, זה פלטפורמה. טוב, יאללה, בוא נעלה. אוי, זה מוריד אותי. אוקיי, אני צריך פשוט להישאר על הפלטפורמה עד לקצת לפני שהוא מוריד אותי. יאללה, עכשיו, ולקפוץ. let's go. יאללה, שלב הבא. בוא נמשיך. אוקיי, עכשיו השלב האחרון של השלב, אם עליה לוקי. אוקיי, אז מגן עליי. אומייגאד, יש גם את הקיר שלה. אז אני חושב, הטכניקה שלי זה פשוט להישאר במקום שהקיר יעשה את זה. עכשיו יופי, והנה. let's go, בוא נמשיך. אוקיי, שלב הבא. let's go. אוקיי, אז אני כאן, יש כאן, אלה נקודות, סבבה. בוא פשוט נעבור. אוקיי, זה לא היה צפוי. אז מעל זה אני פשוט צריך לקפוץ.
יש, let's go. מעולה, בוא נמשיך. אוקיי, עוד נקודות. עכשיו הם פלטפורמות, סבבה, אז בוא נמשיך. אוקיי, 2 נקודות אחרונות הם פייק. יאללה, let's go. בוא נמשיך. שלב הבא. אוקיי, עוד פעם את הנקודות, נאסוף את כולם ו... אוקיי, אז הלמעלה הורג אותך. אני לא אקח את הלמעלה. אוקיי, let's go, בוא נעבור לשלב הבא. אוקיי, עוד פעם מטבעות. אז אני חושב שכן, עוד פעם צריך לקפוץ עליהם. לא, אומייגאד, האחרון ברח לי. אוקיי, יאללה בוא יאללה, אני צריך להתרכז. יאללה, ננסה לעשות ספידרן, לעשות את זה הכי מה שאני יכול. אוקיי, אז נקודות. לא, אני לא אקח את הנקודות, הן מפוצצות אותך. יופי, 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 יופי. אומייגאד, תיכנס. יואו, וואו, כמעט זה פגע בי. אומייגאד, זה היה כזה קרוב. אוקיי, ועכשיו לשלב הבא. בוא נמשיך. רגע, אבל לפני שנמשיך, אני מזכיר לכם, כשנגיע לשלב הזה, נסיים את הסרטון, ואז נצטרך לחכות לחלק 2. בוא נמשיך. אוקיי? אז הכל רגיל. אוי ואי לי. המקשים הם הפוכים. כשאני הולך ימינה זה הולך שמאלה, וכשאני הולך שמאלה זה הולך ימינה. אומייגאד, זה הולך להיות כזה קשה השלב הזה. יאללה, בוא נמשיך. אוקיי, אז זה רק היה לחימום. מה? אומייגאד, שכחתי שזה הפוך. וגם החצים זזים. אומייגאד, זה הולך להיות משחק קשה. אימא'לה, זה היה קרוב. יאללה. אומייגאד. יש, let's go. בוא נמשיך. אוקיי, שלב הבא. כן, המקשים עדיין הפוכים. אתם רואים את זה? כשאני כאילו מנסה לקפוץ אז החצים קופצים. אז אני חושב שאני פשוט צריך... כן. אומייגאד, זה היה קרוב, לא ראיתי את החצים האלה שבסוף. יאללה, נעבור בדלת ולlet's go, בוא נמשיך. אוקיי, עכשיו החצים נורמליים אתה קופץ נורא גבוה, אז בוא נעשה ככה, נכון? יפה, יפה, let's go, בוא נמשיך. let's go, GG. אוקיי, אז עכשיו הכלים הפוכים עוד פעם. מה קרה? עכשיו זה נורמלי. עכשיו זה הפוך. עכשיו זה עוד פעם נורמלי. וואי, זה היה קשה, כמעט נפלתי בזה. אוקיי, יאללה, בוא נמשיך לשלב הבא. אני מנסה לתקתק את זה הכי מהר שאפשר. אוקיי, אז זה נורמלי, עוד פעם פלטפורמות. זה ממשיך ליפול. אשכרה, אני לא ראיתי את זה בה. אומייגאד, זה כמעט נפלתי. אז זה פשוט זז. מה, איפה הקאץ'? איך ידעתי? עכשיו צריך לרוץ לשם. יש, let's go. בוא נמשיך. אוקיי, אז יש כאן פלטפורמה. אז עכשיו, אומייגאד. אז עכשיו אני צריך לטפס את זה כאילו. אוקיי, מאחרון. אומייגאד, זה נופל בסוף. חברים, צריכים להתרכז. עכשיו, אומייגאד לא. אומייגאד, זה כזה קרוב. אוקיי, עכשיו אנחנו חייבים ממש להתרכז ו-let's go. עשינו את זה. ועכשיו לחלק הבא. סתם פלטפורמות. אומייגאד, נפלתי. איך נפלתי? אוקיי, סתם פלטפורמות. 1, 2, 3, 4. מה? טוב, זה לא היה כזה קשה. בוא נמשיך, let's go. אוקיי, מדרגות. לא, אני הייתי צריך להישאר על המדרגה אחת לפני האחרונה. אוקיי, זה קשה. אומייגאד, איך נפלתי בזה? אוקיי, בוא ננסה ממש. כן, ועכשיו לשם. אומייגאד, אני נפלתי שם. פעם אחרונה. פעם אני מנצח. אני מרגיש את זה. יש, ידעתי, let's go. ועכשיו, לשלב הבא. וחברים, אני מבקש שוב, לפני שממשיכים באמת, אני מבקש שתעשו לייק וסאב, כי אני מנסה להגיע ל-400 סאבים עד סוף החופש הגדול. אז בבקשה, תעשו לייק לסרטון, תעשו סאב, באמת זה נורא עוזר לי. אז יאללה, בואו נמשיך בסרטון. אוקיי, אז מה זה? זה טרמפולינה, מאוד חמוד. אז מעל הקוצים,
ומעל הקוצים, ומעל הקוצים, לא, לתוך הקוצים, אז על האחרון אסור לי לקפוץ. אוקיי, יאללה, בוא נמשיך. 1, 2, ועכשיו צריך ממש להיזהר, לקפוץ, יש, let's go. בוא נמשיך. מה יש לנו פה? אז מה עושים פה? יש כאן טרמפולינה. עכשיו לא עשיתי מספיק מומנטום. 1, יש. מה עכשיו? לשם. מה? אוקיי, זה היה מוזר. עכשיו, בוא נמשיך. אומייגאד. אתם רואים את זה? אני אשכרה על הקצה של הקוצים. זה היה כזה קרוב, כמעט מתתי. איזה מזל. אוקיי. זה באמת היה מטורף. בוא נמשיך. אוקיי. עכשיו פשוט הטרמפולינה. לא, היא זזה. אומייגאד. מה קרה עכשיו? אימא'לה, זה קשה. יאללה, בוא נמשיך. יאללה, אני מוכן. אז בוא נרד. אני לא יודע איך הצלחתי את זה. אוקיי, בוא נמשיך. פשוט לעבוד. אומייגאד, יש שם עוד טרמפולינה סודית. מה? איך זה לא כתוב? כי נחתתי על הקצה. אוקיי, יש שם טרמפולינה סודית. איפשהו פה. יש, let's go. בוא נמשיך. אוקיי, עכשיו פשוט מלא טרמפולין. אומייגאד, זה זז. אוקיי, אוי לא, זה הולך להיות קשה. אימא'לה. אומייגאד, זה היה קשה. יאללה, בוא נמשיך. let's go. אוקיי, עכשיו שלב הבא. אוקיי, אז יש לנו עכשיו בעצם שלב שזה פשוט קופסאות קטנות. זה פורטלים. אוקיי, סבבה, עכשיו יש פורטל. אתה משתגע. אתה צריך ללכת לשם. אוקיי, סבבה. פורטל. בופ. let's go. עכשיו עברנו לשם ועכשיו לעבור לשלב הבא. אוקיי, אז מה עושים פה? אני חושב שפשוט צריך ליפול לפורטלים. ועכשיו ליפול לפורטל הבא. לא. אומייגאד. הפורטל הבא פייק. אומייגאד, איזה משחק קשה זה. אוקיי, בוא נמשיך. אני חושב שצריך לחכות לפורטל הראשון. אוקיי? כן, let's go. עכשיו? אני לא יודע איך הצלחתי את זה. וואי, אחי, זה מטורף. יאללה, בוא נמשיך. let's go. אוקיי, אז עכשיו צריך ללכת לפורטל. לא הולכים לפורטל, אז עכשיו. אוקיי, עכשיו לכאן. עכשיו, זה בורח לי, בוא נמשיך. אומייגאד, זה... אוי, לא הלכתי לכיוון הלא נכון. אומייגאד, מה קורה היום? אוקיי, עכשיו צריך לזכור. לכאן, מעל הזה, ולשם. let's go. אוקיי, בוא נמשיך. אומייגאד, זה ברח. אוקיי, ממש, זה משחק שנועד לעצבן. אוי, עכשיו להחליף? יופי. יאללה, עכשיו אפשר ללכת לשלב הבא. אוקיי, זה פשוט פורטל. אתה ממשיך. אז פשוט צריך להגיע לסוף. זה הכל. לא נשמע לגיוני. אומייגאד, אני צריך להישאר שם בבלוק. אוקיי, טוב, זה נורא קשה, יאללה, אבל בוא נעשה. let's go. אני תמיד שוכח שזה הבלוק הזה, זה כזה קשה לזכור. אוקיי, אני חושב שזה הבלוק איפשהו שם באמצע. לא הזה. אז זה? כן, אשכרה, יאללה. בוא נמשיך. אוקיי, שלב הבא. אז בוא נלך לפורט הראשון. לא, הפורט הראשון הוא פייק. ולשני, יפ. עכשיו למה הלך לזה או לזה? אני הולך לזה. אוקיי. עכשיו לכאן. עכשיו אני הולך לכאן. אומייגאד, אני נפלתי, צריך עוד פעם. אוקיי. לא לפורטל הזה. אומייגאד. עכשיו לפה. ועכשיו לפה. ועכשיו לפה. עכשיו מפה נעשה לכאן. ועכשיו מפה לשם. אוקיי. let's go. עכשיו, 2 שלבים אחרונים. let's go. אוקיי, מה זה? יש כאן אז... אלה כפתורים.
או, מגניב. אבל זה הורג אותך. זה כאילו משנה לך את הגודל של הדמות. אוקיי, עכשיו צריך כמו עכשיו כזה, נכון? זה מחזיר אותך? יופי. עכשיו אני קטן מוות. לא, עכשיו אני צריך לרוץ כזה. אומייגאד, זה היה קרוב. אוקיי, אז עכשיו אני יודע מה לעשות. לכאן, ישר. לכאן, לקפוץ. עכשיו, לרוץ את החיים שלי. לרוץ. יש, הצלחנו. אוקיי, בואו נמשיך. כפתור. אוקיי, זה סורט קטן. וופ. וויפי, מה? עכשיו הבנתי. רואים את זה? יש כאן עוד כפתור. וואי, איזה קשה. אז עכשיו אני צריך גם לדפוק ספרינט. לקחת, במזל עשיתי. לקחת את הכפתור. אומייגאד, ונפלתי. טוב. איזה משחק, אומייגאד, איזה משחק קשה. אוקיי, ממש חייבים להינעל. אוקיי. אני צריך ממש להתרכז עכשיו. אומייגאד, אני נפלתי. לא יכול להמשיך. אומייגאד, די, זה לא יכול להמשיך ככה. אוקיי, מעולה. וסיימנו את החלק הזה. הבא. עכשיו את זה. והגענו פה. אומייגאד, יש חור באדמה. אוקיי. עכשיו אני יודע. מכאן, ועכשיו לקפוץ. מעולה. אני עכשיו ממש רחב, אז אני יכול לעבור את זה, נכון? כן. אז הטרמפולינות עד לסוף. Let's go. אנחנו מתקדמים ממש מהר עכשיו. אוקיי. כפתור. תקפוץ. אומייגאד. אסור לי להיתקע אבל. אחרת זה הורג אותי. אומייגאד, זה קרוב, כמעט מתתי. אוקיי, יאללה. בוא נמשיך. Let's go. אוקיי. זה הרמה האחרונה של השלב האחרון. אתה הולך פה. תעש את זה. ואז עוד כפתור. ואז עוד כפתור. וואו, זה היה קשה. אוקיי. בוא נמשיך לשלב האחרון. עכשיו זה השלב האחרון. אוי לא, לחצתי בטעות על השלב הקודם, טעות שלי. אוקיי. עכשיו בוא עכשיו באמת נעשה את השלב האחרון. אומייגאד, יש שם קוצים, אוקיי. אימא'לה. אומייגאד. אז למה? אומייגאד, זה קרוב. אוקיי, יאללה, בוא נמשיך. אוקיי. אז כאילו. אתה אמור לקפוץ על זה? כן. 1, 2. הבנתי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. אומייגאד, לא, יש שם דלת אמיתית בסוף. אומייגאד, זה כזה קרוב. אומייגאד. אוקיי. אנחנו חייבים להתרכז, חבר'ה, אנחנו חייבים. יאללה, בוא נמשיך. אוקיי. אז מה, אני סתם רץ לפה? לא נשמע לי גני, זה נראה לי קל מדי. חייב להיות כאן איזה טריק בטוח, לא? איפשהו, קוצים, מה נערף, לא יודע. הנה, עכשיו בוא נלך. אומייגאד, אני לא ראיתי את זה בה. יאללה, עכשיו הלכנו לשם. עכשיו החלק האחרון של השלב. מוכנים? אז עכשיו זה פשוט, אתה כמו זה שמקפיץ אותך. אומייגאד, אתה צריך בסוף ללכת לשם. יש. Let's go. עכשיו השלב הכי קשה. אוקיי, אני הדלת. אומייגאד. מה? תורג אותי. אוקיי, מוכנים? 3, 2, 1. זהו? אז כן חברים, זה היה הכל להיום. אני מקווה שנהנתם, ואם כן בבקשה שימו לייק וסאבסקרייב ולהתראות.